מצאתי עצה כמו שהרב אומר, לקחת מכשיר טלוויזיה, חיברתי את זה DVD, הייתי בארגון שופר בני ברק, קניתי 35 דיסקים, לקחתי כמה ילדים וקרים, יש כמה עשרות שלא נמצאים פה, והם צופים כל, הם צופים שם כל יום שעה, מקבלים את ה5 שקלים או ממתקים, והם באים בשמחה, באים עשרות ילדים. הצעות הן מאוד מאוד חשובות, מאוד טובות. הילדים רוצים להתפלל, לקרוא קריאת שמע, אבל לא יודעים לבטא את זה נכון, לקרוא שוחטך או תחומך, מילים מאוד לא נכונות. אז רציתי ללמוד שיתבקש מכבוד הרב, שיפיץ חזן עם שיתפלל שחרית, מיכה בערבית וקריאת שמע בברכת המזון. הילדים יוכלו לשבת במסך ולראות לאט לאט קטעים של תפילה בברכת המזון, קריאת שמע, וגם קריאת התורה, שם בכל מיני העברות של כל הקהילות וכל הטעמים, וזה ממש יעזור לילדים. גם ילדות בבית שלהם יוכלו לצפות ולראות איך מתפעלים, ואם הרב יזכה, עסק בחומש בראשית ושפות, וכך הילדים יוכלו ללמוד, יש גם ילדים תימנים ויש מרוקאים, וכל העברות שיבואו ונוכל לשבת וביחד, כל יום חצי שעה, גם את הראשון של הרב, גם פרשת השבוע, קצת תפילה. תשמע, אני מקבל את העצה שלך, בתימנית כבר עשיתי את זה, כל התפילות, את כל התנ"ך, בקיצור, כל התנ"ך, בראשית שמות ויקרא לפי מברכים, נביאים, כתובים, תפילות, 9 באב, מגילות, הכל. אבא שלי, מור אבי, לקחתי אותו, הושבתי אותו באולפן כבר 2 שנים, הכין את הכל. כל בן אדם תימני שרוצה ללמוד בדיוק איך אומרים, מה אומרים, מנגינה והכל, הכל מוכן על מגש של כסף. צריך לעשות, שמעתי. אני מקבל בלי נדר לפעול גם בדבר הזה שאמרתם, לעשות את זה גם בספרדית, אם יהיה דרישה גם באשכנזית.